שלום לכולם. הפעם, בהמשך לנושא של שקרים ושקרנים שדיברנו עליו כבר כמה פעמים, הפעם אני רוצה לדבר על עוד אחד מההבדלים שיש בין שקר לבין אמת, בין שקרנים לבין דוברי אמת. וכמובן שהדבר הזה אמור לאדם לעזור לו לגלות לא רק שמשקרים אותו, אלא גם כאשר הוא משקר את עצמו. והנושא הוא די פשוט. ההבדל בין אחד מההבדלים, בין אמת לשקר, אחד מהסימפטומים, אחד מהדברים שדרכו אפשר לזהות, זה לפי החדות של העניין. השקר והשקרנים, הם תמיד מדברים בשפה של תרתי משמע. כל האסטרולוגים, כל הנומרולוגים, כל החוכמולוגים, וכו' וכו' וכו', כולם, כולל כולם, אף אחד אף פעם לא אומר לך דברים בצורה חד משמעית. הוא יגיד לך, היום יהיה לך טוב, היום יהיה לך רע. איזה טוב, איזה רע, מי אמר שזה טוב, מי אמר שזה רע, הוא לא יגיד לך. הוא תמיד יגיד לך דברים שאם תגיד ככה, אז הוא יגיד לך ככה, ואם תגיד ככה, הוא יגיד לך. הוא אף פעם לא יגיד לך בדיוק את הדברים כהווייתם. עכשיו, כשבן אדם יוצא בחוץ, יוצא מהבית בחוץ ויש שמש בצהריים, איך אומרים? ברור לו כשמש בצהריים שיש שמש בצהריים. הוא מרגיש שיש שמש בצהריים. בן אדם שהוא קיים, הוא יודע שהוא קיים, אין לו פה ספק אם הוא קיים או לא קיים, למרות שגם פה יש רבדים יותר עמוקים, אבל אף על פי כן בעיקרון אין לו ספק אם הוא קיים או לא קיים. אין לו בזה תרתי משמע, אין לו בזה אולי, למרות שגם בזה יש דברים יותר פנימיים. אבל אף על פי כן, בן אדם צריך בחיים שלו להגיע לוודאות מוחלטת, לפחות כמו שהוא יודע שהוא קיים. בוא נתחיל מכך, שתהיה בטוח בדברים שלך כמו שאתה יודע שאתה קיים. אחר כך, ננסה להגיע לוודאות יותר גדולה, כי גם זה שאתה קיים, אולי זה רק תחושה, אולי התחושה הזאת מטעה אותך, אולי אתה רק מרגיש שאתה קיים, אבל איך שאתה לא קיים, מי יודע? אולי אתה קיים בצורה אחרת כזו או אחרת. הרעיון הוא, כי אם תתבונן בזה, אתה בסוף תבין שהאני שלך יהפוך להיות המציאות כולה, ואז אתה תהיה לך טוב באמת. אבל זה כבר עניין אחר. הנושא הוא פשוט. שקרים ושקרנים, וגם האדם שמשקר את עצמו, זה תמיד בצורה מעורפלת. לדוגמה, השקר של העושר. האדם אומר לעצמו, אם אני אעשה ככה וככה, אני אהיה מאושר. אבל אף פעם זה לא מדויק עד הסוף. למה זה לא מדויק עד הסוף? כי אף אחד, אף פעם, כאשר הוא אומר לעצמו, אם אני אעשה את הדבר הזה וזה, אני אהיה מאושר עד הסוף, אף אחד, אף פעם, לא באמת מבין מה זה נקרא להיות מאושר עד הסוף. כי אם היית מבין, אם היית שואל את עצמך רגע אחד, אבל מה זה בכלל להיות מאושר עד הסוף? ואם אני אעשה את הדבר הזה, אני באמת אהיה מאושר עד הסוף, אני באמת בכלל אהיה מאושר? אתה אומר שאם אני אעשה את הדבר הזה וזה, אני אהיה מאושר. אני באמת אהיה מאושר? אלא מה? שיש פה דברים מעורפלים. כן, אני אהיה מאושר יותר, אני אסבול פחות. זה, ומה בדיוק? וכמה זה יותר? וכמה זה פחות? ומה זה באמת שונה מעכשיו? רגע, אחרי שבועיים אני בכל מקרה אתרגל לזה, ובכל מקרה אני אגיד שחסר לי. אז מה העניין? לא, אבל תראה, אבל בכל זאת, אבל למה? דבר בצורה ברורה. אם הדבר הזה טוב, אני רוצה לדעת באין סוף אחוז שהוא טוב. אם הדבר הזה רע, אני רוצה באין סוף אחוז לדעת שהוא רע. מה זה התרתי משמע הזה? מה זה הדברים הלא ברורים? הרעיון הוא שברגע שמבטיחים לאדם דברים לא ברורים, דברים שאי אפשר לבדוק אותם, ולא רק דברים שאי אפשר לבדוק אותם, אלא דברים שהאדם אפילו בדמיון שלו לא יכול לבדוק אותם. נגיד, אומרים לך, אתה יודע, שם ושם יהיה טוב, אבל אתה יכול לבדוק את זה בכלל? אתה לא יכול לבדוק. אם תעשה ככה וככה יהיה לך טוב, אם תעבוד ככה וככה וככה וככה, כשיהיה תהיה לך טוב, אתה יכול לבדוק את זה? בן אדם צריך לבדוק. עכשיו, מה המבחן של הבדיקה? המבחן של הבדיקה זה על ידי שבן אדם שואל את עצמו, האם הדבר הזה הוא אמיתי, כן או לא? מה זאת אומרת? אומרים לך, אם תעשה ככה, תרגיש טוב, אם תעשה ככה, תרגיש רע. בן אדם צריך לשאול את עצמו, כאשר אני אעשה את הדבר הזה וזה ואני ארגיש טוב, האם הדבר הזה יגרום לכך שאני אפסיק לרצות להרגיש טוב? אם לא, האם הדבר הזה הוא מספיק טוב עד כדי כך שהוא יגרום לי להפסיק לרצות להרגיש טוב, או שמה, גם אחרי שיהיה לי אותו אני עדיין ארצה להרגיש טוב? כי אם כן, אז זה עדיין לא טוב מוחלט. מה העניין? האדם יכול ויש לו שכל לדעת שעובדים עליו, על ידי שהוא תמיד בודק ותמיד שואל שאלות. מבטיחים לך, אומרים לך, אם תעשה את הדבר הזה וזה יהיה לך טוב, תשאל את שכל לך, אדמי, מה, אולי זה בכלל רע? אפילו אני עכשיו, שאני הרי מה אני מציע תמיד, אני אומר, אם תעשה את הדבר הזה וזה, אם תשאל את עצמך שאלות וכו' וכו' וכו', בסוף תרגיש שהכל אחד ואז יהיה לך טוב. מי אמר שזה טוב? אולי זה רע?
לא להאמין לאף אחד בעולם, אפילו לא למה שאני אומר. אל תאמינו לאף אחד. פשוט תבדקו. תבדוק עם עצמך, תשאל את עצמך, מה האמת? האם זה באמת ככה או לא באמת ככה? מה אני באמת רוצה מעצמי? אני רוצה להרגיש טוב או רוצה לחפש את האמת או רוצה את שניהם? או מתי אני רוצה את האמת? מתי אני רוצה את השקר? מה האמת עד הסוף? אל תאמין. תבדוק בכוחות עצמך. שום דבר ממה שאני אומר, אף פעם שאף אחד לא יאמין לי. כל מה שאני אומר, זה תמיד רק כדי שתהיה לאדם אפשרות לבדוק, לתת לך עוד אפשרות לבדוק. אל תאמין. אם תאמין, זה לא יעבוד לך. אם תאמין שלא כואב לך הרגל, לא יעבוד לך, כי זה כואב לך. אם תאמין שהכל טוב, אתה תמשיך לסבול, כי אתה רק מאמין שהכל טוב. אתה צריך להבין שהכל טוב. ואיך תבין שהכל טוב? על ידי שלא תפחד לשאול אולי הכל רע. מה אמרתי? אמרתי הכל טוב? מה ההפך של זה? שהכל רע, יפה, תשאל מעכשיו, תגיד, מה אליעד אמר? אמר שהכל טוב, יפה, אני הוכיח שהכל רע. הפוך תעשה. אין בעיה, אמר שהכל אחד, אני הוכיח שלא הכל אחד, לא משנה. מה שבא לך תעשה, רק תלך על האמת עד הסוף שלך, כי אתה בסופו של דבר אמור להיות צווה. אתה בסופו של דבר אמור לחוש את ההנאה, לא אני. אתה אמור בסופו של דבר להרגיש את זה. זה לא יעזור לך שרגידים לך שזה טוב, וזה לא יעזור שתאמין שזה טוב. אתה חייב להבין את זה, שזה ינבע מתוכך. וזה ינבע מתוכך רק אם תלחם. זאת אומרת, אמרו לך שמשהו, תלחם בו, הפוך, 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 ותחפש מה האמת. לא הפוינט להגיד שזה הפוך, העניין זה לחפש מה האמת. ואתה צריך להגיע לוודאות מוחלטת, כמו שברור לך שאתה קיים. ככה צריך להיות ברור לך הדברים. ואם זה לא ברור לך כמו שאתה קיים, אז תגיד את האמת, זה לא ברור לי. אל תשקר, אל תפחד להגיד אני לא יודע. אתה לא יודע? תגיד אני לא יודע. אתה לא בטוח? תגיד אני לא בטוח. אין לך מושג אם אתה בטוח או לא בטוח? תגיד אין לי מושג אם אני בטוח או לא בטוח. תגיד את האמת. לא בא לך על האמת? תגיד את האמת, לא בא לי על האמת. בא לי לשקר, אין בעיה? וגם את זה, אל תפחד, אתה אגואיסט. בא לך רק לחשוב על עצמך, תחשוב רק על עצמך. אל תפחד. בא לך לפחד, אין בעיה, מה עכשיו תפחד? אבל תגיד, אני מפחד. תגיד את האמת. והאדם בשורה התחתונה צריך להגיע לחשיבה של חד משמעית, לא של תרתי משמע, כי השקר מטעה את האדם. השקר מתחיל לתעתע בו, אומר לו, תקשיב, זה גם ככה, זה גם ככה. מתחיל לתעתע בו בכל מיני דברים. והסימן לזהות שקר, איך שהתחלנו את העניין, זה כאשר הדברים לא ברורים, לא חדים. הדברים צריכים להיות חדים לפחות, ואני תמיד מדגיש את הלפחות, כי יש יותר חד מזה. אבל לפחות כמו שברור לך שאתה קיים, לפחות ככה צריכים הדברים להיות ברורים בחיים שלך. זאת אומרת, אם אתה אומר זה טוב וזה רע, ועכשיו אתה שואל את עצמך, אני קיים, אני יודע שאני קיים, האם אני יודע שזה טוב וזה רע כמו שאני יודע שזה, כשאני קיים? אם לא, אז אל תפסיק להגיד זה טוב וזה רע. תגיד אני לא יודע, תגיד כרגע נראה לי שזה טוב וזה רע. אל תהיה בטוח כל כך שזה טוב וזה רע, אתה לא בטוח בזה כמו שאתה קיים. אל תעשה בערך, כן, אבל תראה, אבל אין דבר כזה תראה. אתה צריך להגיע לוודאות מוחלטת בשלמות שאין שלמות אחריה, שאתה אומר אין אפשרות יותר. וכל זמן שאתה עדיין לא הגעת לוודאות מוחלטת שמחויב המציאות, כל זמן שאתה עדיין יכול להגיד אולי ההפך, אולי ההפך, אולי ההפך, איזה זמן שאתה יכול לחשוב אולי ההפך, זה סימן שאתה עדיין לא באמת האמיתית. והדרך של האדם לזהות שהוא משקר את עצמו, זה כאשר הלב שלו מרגיש חוסר אושר, או חוסר אושר מוחלט, ואני חדד יותר, כי יש הרבה אנשים אומרים אני מאושר, אני מאושר. האם אתה חושב שיש דבר כלשהו בעולם שיכול להיות יותר טוב ממה שיש לך? אם לא, ממילא אתה לא צריך את ההרצאה הזאת בכלל, לא צריך שום דבר הזה. אך אם לא יכול להיות יותר טוב, נגמר הסיפור. ולא, תמיד יש מקום ליותר טוב. אני שאל גם הפוך, נניח שאין יותר טוב. האם יכול להיות לך יותר רע? אם כן, סימן שיש אצלך טוב ורע, אז גם יכול להיות לך יותר טוב. יכול להיות לך יותר טוב שלא יהיה לך רע. והאדם בשורה התחתונה צריך לחפש את האמת עד הסוף, בכל מחיר, ולא לפחד משום דבר. ועל ידי זה, האדם בסופו של דבר, לא רק שהוא לא צריך להאמין שהכל טוב, כי הוא חווה שהכל טוב והכל אחד. ושיהיה לכולם יום של טוב אמיתי שנובע מידיעה שלמה ופנימית. תודה.